בוקר טוב. טרם תחילת הכנס עצמו, אני רואה לעצמי זכות וכבוד להזמין את שמוליק לקבל תעודת הוקרה בשם אור ירוק. שמוליק, בבקשה. עשר שנים למדנו את טעמך גם, אז זה גם שלך, תודה. אני רוצה כמה מילות פרידה לשמואל. אני כמובן מצטרף ומסכים לכל מילה שאורלי אמרה. אור ירוק היום היא אור ירוק שלשמואל יש חלק מהותי בבנייה, בבניית אופייה, בבניית יכולתה. ואני רוצה להגיד תודה לשמואל. כפי שאתם יודעים, העבודה המשותפת שלי עם שמואל הייתה לא רק באור ירוק, הייתה גם בפעילות אחרת. שמואליק עסק בעצם בכל מה שאנחנו כקרן האור עוסקים בו, ילדים ונוער בסיכון, קהילות בפריפריה, ובכל אחד מהתחומים הללו הוא הוביל, ודריסת הרגל שלו שם הייתה מהותית, ותודה, כולנו למדנו ממך. כאזרח מדינת ישראל שגם מעורב בנושא החינוך, כאב לילדים שעדיין במערכת החינוך, כסב לילדים שעדיין במערכת החינוך, אני שמח מאוד שלקחת עליך את השליחות הלאומית הזו, ואנחנו מכאן מברכים אותך, והצלחתך זה הצלחתנו והצלחתה של מדינת ישראל. תודה רבה. ומכאן לפתיחת הכנס עצמו. אני פונה מכאן לכבוד שר התחבורה והבטיחות בדרכים שבחר לא להגיע היום לכנס, אבל בדבריי אתייחס רבות לשר ולתפקוד הנושא של המאבק בתאונות דרכים, ואני בטוח שדבריי יועברו בדרך זו או אחרת אליו גם. כבוד שר על ביטחון פנים, מר גלעד ארדן, שהוא מרחק של כמה דקות מכאן, והוא יגיע ויצטרף אלינו. כבוד שרת המשפטים, הגברת איילת שקד, שתגיע מאוחר יותר. יושב ראש ועדת הכלכלה, חבר כנסת איתן כבל, שגם עוד לא ראיתי אותו, ואני מניח שיגיע מאוחר יותר. יושב ראש הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, אלוף במילואים, מר גיורא רום. כבוד מפכ"ל משטרת ישראל, רב ניצב רוני אלשיך, שגם אני מקווה שיגיע מאוחר יותר. מנכ"לית משרד התחבורה, גברת קרן טרנר. מנכ"ל נתיבי ישראל, מר ניסים פרץ. מפקד אגף התנועה, ניצב דורון ידיד. פרופסור אורי גניזי, פרופסור לכלכלה התנהגותית באוניברסיטת קליפורניה בסן דייגו. מנכ"ל משרד החינוך וידידי, מר שמואל אבואב. המנכ״ל הנכנס של עמותת אור ירוק, מר ארז קיטה. בוקר טוב וברוכים הבאים לכנס השנתי של עמותת אור ירוק. בפתח דבריי אני מבקש להודות לכם על שבאתם היום לכנס השנתי שלנו, בו אנו מציינים 20 שנה להקמתה של עמותת אור ירוק. מאז הקמתה דגלה עמותה באימוץ חזון אפס ההרוגים, שלאורו פועלות המדינות המובילות בעולם בבטיחות בדרכים. על פי חזון זה, בונות אותן מדינות את האסטרטגיה, תוכניות העבודה והתקציבים שלהם. הקו המנחה הוא שפעם, בעתיד, לא יהיו יותר הרוגים בכבישים. עד אז,
יש להילחם בתופעה בנחישות ולחתור ללא לאות להגשמת החזון. במדינות אלו משלבים את כל הכוחות באופן הכולל את כל משרדי הממשלה על כל מרכיביה ושלוחותיה למלחמה בתאונות דרכים. קיוויתי שבבואי לסכם בפעם ה-20 את שנת הבטיחות בדרכים, נוכל להתברך בתוצאות העולות בקנה אחד עם חזון האפס, תוך תפיסת מקום מכובד ברמת הבטיחות בקרב המתקדמות שבמדינות העולם. מקום המביא לידי ביטוי מאבק מתמשך ונחוש של כל הגורמים המעורבים במדינה במאבק זה. בוקר טוב לכבוד השר. לצערי אני עומד כאן ומסכם שנה נוספת של כישלון הבא לידי ביטוי בעלייה, זו השנה החמישית ברציפות, בשיעור ההרוגים ובמעמדנו המדרדר יחסית למדינות העולם. עד לשנת 2012 הוכיחו המדינה והנהגים שתאונות דרכים אינן גזירת גורל, אלא מלחמה שניתן, אם לא לנצח, לפחות לרסן אותה. הוכח מעל לכל ספק שאם נוקטים בפעולות הדרושות, ניתן לצמצם באופן עקבי ולא חד פעמי את התאונות. במשך עשור הניבה המלחמה הזאת פירות, וראינו בבירור את ההצלחה מגיעה לפתחנו. מספר ההרוגים ירד בכ-50%. אך משהו קרה, השתבש בחמש שנים האחרונות. משנת 2012 אנחנו עדים למגמה רצופה של עלייה במספר ההרוגים בכבישים. הנתון המצמרר הוא שבכל יום נהרג אדם בתאונת הדרכים, בכל יום, כמו רולטה שמסתובבת, כשכדור האסון, הכדור עוצר החיים, נופל בכל יום על משפחה אחרת. מה שהופך את תחושת ההחמצה לחריפה יותר, היא השוואה למדינות אירופה, הממשיכות בדבקות לצמצם את מספר ההרוגים בכל שנה, והתחושה שהיינו שם, אבל אנחנו הולכים אחורה. בחינה של השינוי במספר ההרוגים משנת 2012 מראה שבישראל נרשמה העלייה הגבוהה ביותר. הנה לדוגמה, דוחות ה-OECD והמועצה האירופית לבטיחות בדרכים מראים כי במדד שינוי ההרוגים בשנים 2012 עד 2015, ישראל ניצבת במקום האחרון עם העלייה הגבוהה ביותר. מקום האחרון בעלייה, לא בראייה של מספר ההרוגים. יד ההפחתה במספר ההרוגים, אותו הציב האיחוד האירופי, הוא ירידה של 50% לאורך העשור 2010 עד 2020. למרות יעד רשמי זה, משרד התחבורה בחר להוריד מתוכנית העבודה את היעד המספרי והחליף אותו ביעד של הרוגים לנסועה, שהוא מדד מקובל, אך בנוסף למדד ההרוגים אבסולוטי ולא במקומו. תודה רבה. למה חייהם של אלו ניצלים וחיינו לא? למה הם מצליחים ואנחנו לא? הרי הנהגים הם אותם הנהגים שתרמו לירידה הגדולה בעשור הקודם. מבלי להסיר את האחריות מעל הנהגים או הולכי הרגל, אני מסרב לקבל את הטלת האשמה כולה רק על הנהג הישראלי. יש לנפץ מיתוס זה. אנחנו לא נוהגים פחות טוב או פחות זהיר, ומיומנויות הנהיגה שלנו לא נופלות משל עמיתינו האירופים. משמעת בכביש לעומת זאת, זה כבר דבר אחר, הנובע מאכיפה, הרתעה, הרתעה תודעתית וחינוך. אז מה אם כן השתנה בשנים האחרונות? כאשר אנחנו בוחנים את שאר הפרמטרים, אנו רואים את השבר הגדול בהשקעה של המדינה בבטיחות בדרכים. הכסף שהמדינה מעבירה למאבק בתאונות דרכים קוצץ ביותר ממחצית הסכום, מיעד של 550 מיליון
על פי דוח ועדת שיינין שאושר על ידי הממשלה, אל כ-250 מיליון עתה. מעבר לנקודות החמורות הנ"ל, קיימת בעיה שורשית, יסודית ומהותית, שהנקודות שהוזכרו לאל הן רק התוצאות שלה, הן לא עומדות בפני עצמן. אני טוען כי בפועל, במדינת ישראל, אין כיום גורם אחד האחראי לבטיחות בדרכים, הנושא באחריות כלפי הממשלה וכלפי הציבור כולו, למאבק זה ולתוצאותיו. תאמרו ודאי שטעות בידי, הרי על פי החלטת ממשלה עוד משנת 2005, הגורם שמונה לכך על ידי ראש הממשלה והממשלה כולה, הוא שר התחבורה והבטיחות בדרכים. אתם צודקים. אך בפועל, למרבה הפלא, הסיר כבוד השר כץ הלכה למעשה ובאופן חד צדדי את האחריות הזו מעליו, בטענה שבמקום שאין סמכות, אין אחריות. בעשותו כך, הסיר השר מעליו את האחריות לתפקוד המשטרה ותיאום עם המשרד לביטחון פנים בנושא המאבק בתאונות דרכים. למשל, עם מעורבותו בנושא המצלמות, שהם חלק מתוכנית לאומית שאושרה על ידי הממשלה, והוא זה שאחראי על יישומה. הוא הסיר את האחריות לנושא החינוך, לבטיחות בדרכים, הבריאות, בתי המשפט, ומצאי השופטים, המחקר האקדמי, ולכל גורם אחר שאינו תחת האחריות הארגונית, הישירה של המשרד. אני חוזר, בפועל אין שר אחראי לבטיחות בדרכים במדינת ישראל. כבוד השר, זו בריחה מאחריות, תוך הפקרת הציבור בחזית כל כך מדממת. אם אין ביכולתך למלא אחריות זו, אנא החזר את המינוי לממשלה, ולפחות דרוש ממנה החלטה חילופית שתאפשר לך או לשר אחר לפעול ביעילות. זו ההגינות האלמנטרית. זה יושר ציבורי. אדוני שר התחבורה והבטיחות בדרכים, לצערי, כתגובה לביקורתנו העניינית בכנסת, הסתפקת בתשובה הלא עניינית שאור ירוק הוא גוף פוליטי שעוסק בדמגוגיה ומשתמש באופן ציני בנתונים סטטיסטיים. האם התחת האשמות חסרות שחר כגון אלו היא הדרך הנכונה להיחלץ מהשפל המדמם שבו אנו נמצאים? האם שינוי היעדים ושיטת המדידה שנקעת לאחרונה זו הנוסחה להפכת כישלון להצלחה? הדרך היחידה לנצח במאבק הזה היא קודם כל לקיחת אחריות והובלת המלחמה הזו. מדינת ישראל יודעת לעשות דברים מהר וטוב כשהיא רוצה. היא יודעת לקלוט מיליון עולים בזמן קצר, היא יודעת לפנות יישובים במהירות, היא יודעת גם לפתור משברים. אתה עצמך, אדוני שר התחבורה והבטיחות בדרכים, מוכיח כושר ביצוע מעורר השראה והערכה בהזנקת תשתיות התחבורה וקידום רפורמות בשנים האחרונות, ואתה ראוי על כך לכל שבח. במקום שישנו הרצון, תימצא הדרך. במשך שנים יובש אגף התנועה במשטרה. כשמסתכלים על מצב משטרת התנועה, רואים את השבר הגדול שאירה בשנים האחרונות. ירידה חדה בתקציב, ירידה של עשרות האחוזים במספר הניידות והשוטרים, פריסה חלקית של מערך המצלמות מצילות החיים. אני מכיר את אנשי משטרת התנועה. הם חדורי מוטיבציה ושליחות להציל חיים, ובכלים המועטים יחסית, העומדים לרשותם, הם עושים את המרב. במקומות שבהם הם מרכזים אכיפה, מיד ניתן לראות את התוצאות. אני ער לרצונם וכוונתם של השר לביטחון פנים והמפכ"ל לסגור את הפער שנפער במהלך השנים בנושא יכולת האכיפה של אגף התנועה וגם לניצנים הראשונים בשטח. אבל הרצון לבדו אינו מספיק. קצב הגידול במספר הניידות ומספר שוטרי התנועה הינו איטי מדי, כאילו לא מדובר בחיי אדם. במשך שנים עלה התקציב הכללי של משטרת ישראל בכ-60%, בעוד תקציב אגף התנועה לא זכה לעלייה ואף קוצץ. כיום יש לאגף התנועה 176 ניידות בלבד, מול החלטת ממשלה משנת 2005 להפעלת 450 ניידות. באגף התנועה פועלים 370 שוטרים,
לעומת 601 בשנת 2009. בכבישי ישראל מוצבות 100 מצלמות מצילות חיים במקום 300. כל אלו ועוד הובילו לכך שיכולת ושיעור ההרתעה של המשטרה ירדו לשפל. חשוב לי להדגיש, הביקורת אינה על המשטרה או אגף התנועה. אלה כאמור עושים את המרב שביכולתם במסגרת משאבים נתונה. כבוד השר לביטחון פנים, אין שום סיבה שחיזוק מערך האכיפה בכבישים לא יקבל עדיפות עליונה וכל חסמי הבירוקרטיה והתקציב יוסרו. חיי אדם מוטלים על הכף, ובכל יום שעובר עוד משפחה מצטרפת למשפחת השכול. אני מאמין בכל ליבי שמדינת ישראל יכולה וצריכה להיות מהמדינות המובילות בעולם בבטיחות בדרכים. יש לנו את כל הכלים לעשות זאת. מעל במה זו אני פונה לראש הממשלה ולשרים, שבו יחד, רכזו כל המאמצים והיכולות שלכם למטרה הנעלה של הצלת חיים. אין ערך נעלה ונשגב מזה. אנו באור ירוק לא נרים ידיים נוכח המצב, נמשיך לבקר ונמשיך להיאבק למען כל אדם החי במדינת ישראל, כדי שלא יצטרף ל33,000 ההרוגים ומשפחותיהם. לפני סיום, ברצוני להודות לאלפי המתנדבים של עמותת אור ירוק, שקמים בכל בוקר עם הרגשת שליחות אמיתית של הצלת חיים, ופועלים ללא לאות בכל חלקי האוכלוסייה להגברת המודעות לבטיחות בדרכים. אני מבקש גם בהזדמנות זו לאחל למנכ״ל הנכנס של אור ירוק, ארז קיטה, הצלחה מרובה. אל תחשוש מביקורת, לא לקבל ולא לבקר. הביקורת היא סם החיים של הפעילות הציבורית, ואני מבטיח לך את מלוא הגיבוי שלי אישית ושל הוועד המנהל של אור ירוק. במשנה מסכת סנהדרין נאמר, לפיכך נברא אדם יחידי בעולם ללמד שכל המאבד נפש אחת מעלים עליו כאילו איבד עולם מלא, וכל המקיים נפש אחת מעלים עליו כאילו קיים עולם מלא. אני מאחל לכולנו כנס פורה ומעניין. תודה רבה. אני רוצה שאלה קטנה ברשותך, כי אם הבנתי נכון בין הדברים שאמרת, אתה קורא לשר התחבורה מה, להחזיר את המפתחות, להיעזר בנהג תורן, לעצור... זה נכון? זה מה שאתה אומר? אני טוען שהמצב שיש תואר שהוא בפועל הוא תיאורטי בלבד, זה מצב לא נכון, זאת משילות גרועה. ולכן יש שתי אפשרויות. או צריך להחזיר את זה לממשלה, או שהממשלה תחליט לתת את אותם כלים, תחליט שבאמת השר צודק, אין לו את הכלים לקבל את האחריות, ותיתן בידו את הכלים הללו, או שהוא יתפטר וייתן למישהו אחר את ההזדמנות במסגרת הכלים הזו, הללו, לעשות את העבודה. טוב, אני מקווה שהדברים, בטוחה שהדברים האלה יגיעו אליו, וגם למי שחשוב שידע בממשלה. תודה רבה, אדוני, הרב וינאור.